פאנצ'ים לפרצוף, מוקדים של דורבן מניב שהיה לנו, לא. ניסה כזאת. אין דברים כאלה. בבום זה נפסק. דאם, סן. טוב, אז למי שלא מכיר, אז אוי ואבוי לכם. ולמי שתוהה, אז לא, שם תובבי זה לא זה. אחד הרילסט שיש לנו בסצנה. אחד האנשים שאני נהנה כל כך לשמוע אותם בזמן האחרון ואף על הדברים שלהם. עכשיו הוא יגיד את השם לא נכון. עכשיו את מעררת אותי. כי הוא תמיד אוהב את המון. וומפייר! סבא יוסי. לכי נחו. אז כן, וומפייר נכנס לכאן, אבל בבום. אז זה לגבי מי זה. השטאפ החדש בעצם עם מקס ה-OSD. כן. מתים עליו, אגב מנגנים פה דברים שלו גם. היי זה. אין על מקס. איזה כיף שאתה פה. אני רק אצטרך שתדבר ישירות למיקרופון. אוקיי. אש. אוקיי. וואי, וומפייר, איזה כיף שהגעת לכאן. תודה אחי. באהבה, בכיף, בכיף. האורות חזקים. מה? האור חזק. לא, בסדר. אוקיי, אופי, אהבתי. לא, המשקפיים זה לדריפ, יוסי. לא אחי, זה בגלל העיניים שתקל איזה צבע, זה מגיל כבר. חברים, ככה נראות עיניים של טראפר. ככה זה נראה, מעבר לקעקועים ולכל הדברים. למה אתה לא עושה שיר עם ביג סזו ישר? אני נכנסת לך. אוי, ישר, וואו. באמת שיש סיפור אחר. נכון, למה לא באמת? למה? כאילו, אתם נראים לי, אני אומרת, וואי, דבר כזה, זה הולך להעיף את המדינה. אז זהו, כאילו, יש לנו שיר ביחד שלא יצא. נו. אבל, לא, הוא גם לא יצא. אוי, למה? כאילו, לא חושב שהוא יצא, כאילו, היה סיפור עם זה. לא יודע, הוא פשוט העלה אותי פעם אחת ללייב, שהוא עשה לייב. דיברנו וזה, הכל בסדר, בסבבה. הוא עושה לי כזה, מתי עושים שיר ביחד? אמרתי, לא יודע, בוא נלך לאולפן, בוא בכיף. סבבה, קבענו אולפן, אנחנו אולפן, הבאתי מפיק, הבאתי כאילו... את כל מה שצריך. היה, כן, וזה. עכשיו, לא יודע אם נעים לפתוח, כאילו, הכל טוב איתו, כן? לא, הכל טוב, לא צריך לפתוח את החדרי חדרים. לא, אבל סתם. לא תוציא, לא תוציא. לא, הכל טוב. לא בא לחלך על אף אחד, כן, הכל טוב איתו, אבל... בן אדם בא ואומר לי, כאילו... אחרי שהקלטנו את השיר וזה, שהוא גם לא יודע, כאילו... אוקיי, אז אין שיר. לא, אחרי שעשינו את השיר, כאילו, אחרי זה עשיתי את השיר הזה לבד, ואני הולך להוציא אותו עכשיו, וזה כאילו נשמע הרבה יותר... זה מעניין, יפה.
אני לא אשמיע אותו עכשיו, אבל הוא מוכן כבר הרבה זמן, וזה על ביט אחר, כאילו, עשיתי את זה פשוט לבד. אתה מאמנים האלה שמקליטים כל הזמן, ואז מתי שאתם כזה עושים קולקטיב וקוראים לזה אלבום, או ש... לא, אני אגיד לך מה, כאילו, הוא רצה לעשות אותו, אמרתי סבבה, בוא נלך לאופן, נביא שיר, אז הבאתי, כאילו, אתה יודע, כתבתי כבר על משהו שחבר הכין ביט בשביל זה. כן. סבבה, אז נכנסנו על הביט. אז אתה אומר, כאילו, השיר עדיין צריך להתקיים. לא, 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 ואז הוא כאילו דופק לי, תשמע, אתה קטע, הוא אומר לי כזה, אחרי כמה ימים. אחרי כמה ימים, ככה זה בבא. ככה זה מעולה. היי. אחרי כמה ימים הוא עושה לי כזה. לא דיברנו על תשלום. עכשיו אמרתי, מה? תשלום? הוא הציע לי כאילו שאני אעבוד איתו תמיד, אז אמרתי. שמע. לא, אחי, לא, לא. זה הבן אדם השני שאומר את זה. לא, אבל... הוא אומר לי גם הנחה, איזה הנחה. אבל זה הגיוני, איזה הגיוני אבל. לא, אבל זה לא... טוב, לא בא לי לתפוס איזה, נכון, אבל שזה יהיה ברור מה... לא, פשוט אז אמרתי, הכל טוב, אחי, תהיה בריא. לא, לא, לא לוקח. בדיוק, כל אחד יש לו את האסה שלו ואת המרות שלו. אני יותר מרוצה מהביט, כאילו, מאשר החדש, כי הוא ביט יותר טוב. זהו, זה מה שחשוב, העיקר, שיצא מזה שיר. הביט החדש שעשיתי, הרכבתי על זה. בוא נגיד שזה הסקיצה איתו, ובגלל שאתה יודע, הוא רוצה איזה כסף. בסוף יצא מזה משהו טוב, כי השיר הרבה יותר טוב. גם אם הוא ישמע אותו, ישמח, כאילו, ישמע ש... האמת היא בטוח, סזר, כאילו, הוא מאוד מפרגן בקטעים האלה. אני יודע את זה ממנו, כאילו... הוא מפרגן להרבה חברים. לא, יש לי גם הרבה חברים שותפים איתו, כאילו. זהו, אתם... זה מעניין, אתה יודע, כי כאילו... תשמע, אתה טראפ. לגמרי, אין כאילו, אי אפשר בכלל להתבלבל. נותנים פליי 10 שניות ומבינים. זה בשם של האלבום נשמה שלי. יותר, זה לא, לא, אבל לפני האלבום באו הרבה סינגלים. נכון, לא, אבל כאילו יותר ברור מזה, זה... כן, אבל זה היופי פה, כי כאילו, אני חושב שאנחנו עומדים פה מול בן אדם שהוא... זה לא הסטריאוטיפ של הטראפ. אבל אתה נוגע בכל הנקודות, וזה מעניין אותי אם כאילו, אתה מושפע מזה או שאתה שומע גם את האולד סקול? מעניין אותי איפה אתה עומד על הסקאלה הזאת. רגע, בכלל, בן כמה אתה? אני בן 22. אתה בן 22? כן. מה? בן כמה נראה, 17 או 30? לא, 25, 6. כן, זהו, עד שאני עומד אני נראה ממש... יענו ג'וס וורד זה משיכה אולד סקול. לא, אחי, אני כאילו, הייתי שומע איזי, ואלל קול ג'יי כאלה. וואלה. בגיל... 11, 12. למה? כאילו, איך זה הגיע אליך? בוא נגיד, בבית היו שומעים, נגיד, בוב מרלי, או נגיד, כל מיני זמרים איטלקיים, או אריק קלפטון, כאלה, ג'ימי הנדריקס, שיט כזה. אבל, לא יודע, אני כאילו נחשפתי לכל הגל של ה-NWA, וזה באיזה גיל 11, 12. וואלה. כן, והתחלתי לשמוע מאז, אהבתי את האסתטיקה הזאת, לא יודע, איך שזה כאילו וייב של פאנק. אוקיי, ורגע, הילדות שלך איפה היא? נולדתי במילאנו, באיטליה. אוקיי. ועברתי באיזה גיל 9-10, משהו כזה. וואלה. לארץ, כן. למה? מה, כאילו, למה עברתם? לא יודע, כל פעם עסקים שונים שכאילו, לא יודע. ההורים יש לי, אמא שלי משפחה פה, אמא שלי מישראל. אוקיי. אז לא יודע, לא יודע. היה להם פעם איזה עסק באיטליה, חזרו לפה. פותחו פה כזה גם איזה... כאילו, אתה אומר זה עד היום, אתה לא סגור, כאילו, לא יודע, אני סתם שואל, כאילו, מעניין אותי, למה זה מעבר בגיל 9 כבר? נראה לי משפחה, כן. זה ילד ששואל שאלות, זה... לא, לא, אני אגיד לך מה, יש דברים דפוקים, אחי, בגיל... כאילו, היינו כל הזמן, עד גיל 9 היינו הלוך ושוב, כאילו, ארץ איטליה, ארץ איטליה. בגלל זה אני גם יודע, כאילו, עברית שוטף, אתה מבין? ופעם שלחו אותי גם בגיל 4, לבד במטוס, אחי. פשוט, כן, לבקר משפחה. משהו שהיום היה, נקרא לו הזנחה פושעת. תשמע, זהו, אמא שלי מתחרטת על זה, אבל היה תקופה קשה. תגידי, מה הוא נראה לך, מרקו? בוא נרחי מאיטליה. לא, לא, אחי, היה תקופה קשה, היה בארץ כאילו תקופה שהיה כאילו קשה, אז הלכתי קצת לגור אצל סבתא שלי וזה, ובוא נגיד שזה מזה טוב. כן? כן, אני בטוח. ויש השפעות גם של המוזיקה באיטליה? אתה שומע נגיד ראפ איטלקי וכאלה? יש לי הרבה פיצ'רים עם ראפרים איטלקיים. וואלה. שגרתי שם, הכרתי סצנה, כאילו, גרתי אצל סוחר של רוב ה... בוא נגיד סלב שם, אנשים כזה עם ה... 10 מיליון צפיות כזה, אתה מבין? זה מעניין. שכבר פופין, כאילו. כאילו, אתה בעצם אומר שאתה חיית את החיים, אבל... מעניין אותי איפשהו שם, תראה, בין גיל 11, שאתה אומר שנחשפת ל-NWA ולכל החברה האלה, בוא נגיד עד גיל 18, סבבה? אתה נכנסת לעולם הזה גם, או שאתה... בטח. כאילו, היית שם all in? בוא נגיד שהתחלתי לעשות מוזיקה בגיל איזה 16-15. אוקיי. יותר כיוון 16, האמת, נראה לי. כזה הייתי כותב הרבה, ואז הייתי אומר, טוב, אני מוכן שאני כאילו אשים הכל, שאני אכנס הכל בפנים, אני אתחיל להוציא. והייתי מקליט ושומע ומשמע לחברים, וכאילו... זה המגניב, אבל התחלתי לעשות באנגלית, אתה מבין? כן. ואמרתי, טוב,
גם עבדתי עם חבר'ה שכאילו, אתה יודע, מדברים בעברית וזה, מי שהתחלתי איתם המפיקים וזה. אז אמרו לי, אז תעשה בעברית, מה יש לך, תשחרר, כאילו, בוא. כן, בוא נעשה. אמרתי, טוב, תכלס, מה, אני חי בסרט, כאילו, בארץ. לא אוהב, לא אוהב, כאילו, שאם זה לא, אם אתה לא מאמריקה ואתה עושה בארץ בעברית, אני לא, כאילו, לא. כשאני רוצה לשמוע מוזיקה באנגלית, אני הולך לשמוע אמנים מאמריקה, אתה מבין? כן. אני מסכימה איתו. אני גם, תראו, אני אישית, כאילו, נגיד, האמנים הישראלים ששרים באנגלית, דבר שם זה מגניב, אם זה הקטע שלך והכל. זה זכותך המלאה לעשות את זה, אבל אתה בסקאלה אחרת בעיניי, אז אם זה באנגלית, אז אני בוחן אותך מול הרי באנגלית שאני אוהב לשמוע. תלוי לאיזה קהל אתה מכוון. אבל זה גם הרבה יותר קשה, כי זה הרבה כאילו פאנצ'ים ודברים כאלה שבעברית באים לך טבעי, ואלא אם כן אנגלית זה שפת אם, הרבה יותר קשה, נראה לי, לכתוב באנגלית. אתה חושב? דווקא לא, אני... איך אני מדבר? כן, בוא נציג שנייה את הבחור פה. תתיישר, ילד. איזה סבאלה. חבר אחד הטובים שלי, זה סם, כפרה עליו. זה סם, סם הקוסם, שהולך תחת שם הבמה. סם בבלנק. האמת שאולי אני חושב, כאילו, בתור בן אדם שהתחיל להוציא גם מוזיקה באנגלית, קודם כל, כאילו, גם בתור עולה חדש והכל. אתה גם מאיפה? אולי אני מטורונטו. עליתי לישראל כזה 2015-16 כזה. טורונטו יצא משם איזה ראפר כזה. כן, כן, גם איזה יו. אפילו שתיים. כן, אחד שתיים כזה, אחי, אתה אמין. The six got it. אבל תשמע, אחי, בוא נגיד, אחי, אני עכשיו התחלתי לכתוב בעברית, ואני רואה את זה כאילו, הפאנצ'ים שונים, הצורת כתיבה, הצורת מחשבה אחרת. כי בוא נגיד, באנגלית אתה יכול לאלתר, לא לאלתר, פשוט להוות את המילה שלך אחרת, אתה אמין? בוא נגיד, תחשוב על זה כאילו, שתיאורטית, אני לא יודע, כמו, ראית את הקליפ הזה של אמינם שהוא מוצא חרוזים לאורנג' אחי? הוא, בגלל שאין מה, כאילו, פנטית, כן. משמעות, כאילו, לא משמעות, אין אז, פנטית. אז אתה צריך בעצם לשחק עם זה. בדיוק, אבל בעברית כאילו... ובעברית זה פחות אוקיי. טוב. כן, בדיוק. אבל... עוד לא התרגלו גם באוזן לשמיעה הזאת, כאילו הראפרים שעושים פה ופתאום הוגים את המילה. כן, אבל אני רוצה לקחת את הנקודה הזו דווקא, אז מפה שאתה שומע את כל הדברים האלה ככה, ואומרים לך, תשמע, וומפייר, בוא, תעשה טובה, בוא תתחיל לעשות בעברית. אז אגב, אז אתה ניגש, אתה מתחיל לשמוע ראפ בעברית גם, או שאתה במקום מסוים, אני עושה את שלי? אני אף פעם, נגיד את האמת, אני אף פעם לא מחפש לשמוע מוזיקה, כאילו, אני מפרגן לחברים שלי שמוצאים מוזיקה בעברית, אני מפרגן לעצמי, אבל כאילו, לא יותר מדי שומע מוזיקה בעברית, אתה מבין? בערך, אני מבין מה אתה מתכוון, אבל השאלה שמעניינת אותי זה... איך אני לוקח השראה שאני כותב? כן. נראה לי מתרגם בראש. וואלה, כאילו זה משחק לך שם, מה אתה אומר בכמה... לא, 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 אני פשוט חושב באיטלקית, אתה מבין? אז זה ערבוב של הכל, שומע באנגלית, כותב בעברית, ובראש כאילו השפת אם שלי, כאילו, זה שפה מצד אבא, כאילו, כי אבא שלי, תגיד. אבל שפת אם שלי כאילו זה איטלקית, אתה מבין? אז אני חושב באיטלקית בראש. בגלל זה גם אני מדבר כזה עם תקיעות לפעמים. אתה צריך לקחת את הסאמפל הזה של אני חושב וחולם בספרדית, משהו כזה. איך? ואתה לא מכיר את השיר הזה, זה שיר ישן, ישן. לא, זאת שאלה, אבא שלי עולה מברזיל, הוא עלה באיזה גיל 16, ואני זוכרת שלפני כמה שנים עשיתי לו, אבא, באיזה שפה אתה חושב? זה אמר לי, הרבה שנים חשבתי פורטוגזית, עכשיו אני כבר חושב בעברית. באיזה שפה אתה חושב? נראה לי גם אבא שלי מתחיל לחשוב בעברית. ואתה? לא יודע, נגיד אם אני סופר, אז אני סופר בראש, כאילו, הוא נודו את רקוואטר, לא 1, 2, 3. ייקח לזה כמה שנים, זה יעבור לך. בואנה, זה אדיר אבל. אני הרבה זמן בארץ, נראה לי יותר זמן בארץ, משהו בחול. אז רגע, אוקיי, מתי בעצם אבל אתה התחלת ממש להוציא מוזיקה? בוא נגיד שיר ראשון, שכאילו, זה היה ב-2019, כן. וואלה. כן, בוא נגיד תוך כדי צבא כזה. כאילו אתה... התחלתי צבא ואז יצאתי באמצע ו... כי התחלתי ללמוד לעשות מוזיקה, כאילו התחלתי להוציא אותם, לקחת את זה רציני. אוקיי. מה הכוונה של ללמוד? כאילו, אתה הלכת לכל... אתה בעצם ישבת עם מלא אמנים גם. אתה סיפרת את זה בעצם קודם, כאילו למטה, שאתה ישבת עם כולם. בין אם זה היה רביד, או בין אם זה היה לשבת עם סגול. כן, יצא לי איתם, אבל מה זה כולם? יש מלא, יצא לי... לא, ברור שיש מלא, אבל אני מתכוון שאתה... כן, יצא לי, יצא לי שבת עם הרבה שם. אתה מחטט רגליים, אתה עושה את העלייה לרגל, אתה לא יודע איך לקרוא לזה ב... לא, זה עם השנים פשוט יוצא, כאילו, אתה יודע שאתה הולך, זה לא מתוכנן. אבל... אתה ציפית לשמוע פה מישהו שאומר לך, כן, אני שומע רק טרה בחול, ולילוזי וזה? לא נכון. לא, הופתעת כשהוא אמר לך שהוא שמע איזי ו-NW, הופתעת או לא? אני אגיד למה אני מופתע. יש לי קעקוע על הגב של איזי, אחי. כן, אבל לא, דווקא כשהוא אמר איזי, אני דווקא הייתי, וואלה, אבל הייתי... זה הכיוון, אבל אתה מבין? אני מסוגל לראות את איזי במוזיקה שלו. נכון, אבל... בדיוק, אתה מבין? אני מסוגל לראות. אתה מכיר את פורטו דוג החדש הזה? כן. פורטו דוג.
לפי דעתי זה איזי, כאילו. כן, לא, אני מסוגל להבין את זה. בסופו של דבר, הטראפ מגיע מהכימון של הדרטי סאוס, אוקיי, שאיזי, למרות שהוא לא מהסאוס, הוא מאוד מזוהה עם הסאונד הזה. אז אני מסוגל להבין איך זה מתחבר. לא, גם הדיבור שלו. הכל, ההגשה, הכל. הכל שם זה מאוד, אם תשימו לב, זה מאוד טראפ. כל ה-cruising down the street till my six pro. יש איזה סמפלים, נגיד, של נראה לי מגן סטטורישה, איך קוראים לזה? סטטליק, סטטורישה. לא זוכר. לא. עכשיו, אבל כאילו, יש להם את כל ההגשה של פופ סמוק, כל ה... תידה די דה דה די דה דה דה. קריסטין דיו דיו. בדיוק, דיו דיו, תידה דה די דה דה. קריסטין דיו דיו. אז איזי הוא מהראשונים של זה. כן. עכשיו, אבל זה מעניין אותי אצלך בעצם, להבין איך המוזיקה מתפתחת, כי תראה, הסיפור חיים שלך הוא לא סיפור רגיל, אוקיי? אתה, כמו שאמרת, אתה אולין. עכשיו, ברגע שאתה בא ואומר דבר... שורדים. שורדים, אחי. כאילו, בסופו של דבר עומדים על הרגליים. אז זהו, זה מעניין לשמוע איך במוזיקה אתה מוציא את הדבר הזה החוצה, כי אתה לאו דווקא על שירי האני והעושה ואני כזה. אתה כן מדבר על דברים, יש לך בכל זאת... על הרגש. כן, צלקות הזמן, המילה, כאילו... אז זהו, אני במוזיקה, ביום-יום אתה לא תראה אותי מדבר עם חברים על הרגש. אני תראה אותי, נגיד, נותן עצות כזה קצת מוטיבציה אולי, אבל לא תראה אותי מדבר על רגש. אתה תראה אותי מנסה לעשות יותר וייב, אתה מבין? אוקיי. ולפעמים זה גם מתבטא בשירים. אבל הרבה פעמים את כל הרגש שכאילו, שהדברים שעברתי, אני מוציא באומנות, כדי לשים את כל האנרגיות במקום אחד, אתה מבין? כן. ואז ליצור מזה משהו גדול, כדי לא לבזבז, כאילו, זמן על לבכות. כן, אני מבין זה, אני מבין אותך לגמרי, זה בדיוק גם נור זה היה פה, והוא דיבר איתנו משהו דומה לזה. יש לי שהוא אמר, אתה הולך למוזיקה בשביל ליהנות. אתה הולך למוזיקה בשביל להביע רגש. אז לא, יש שיר... אתה אומר אותו דבר רק על הכיוון האחר. כן, קצת בשחור יותר. והביטים הם בדרך כלל בנגרים, כאילו, שזה עוד קטע. אז לא, יש גם את העצובים שנגיד אני מנסה לדחוף באלבומים כדי שלא יהיה בנגר נגיד. לפעמים אני אפילו גם לא עושה להם קליפים לאלה שזה. ואני כאילו, יש כאלה שיש שיר שממש בכיתי בזמן הקלטה. וואלה. כן. יפה, איזה? צלקות הזמן, אבל לא שתיים. אתה יודע מה? יאללה, אם אמרת את זה כבר, תפסנו את זה ברגע מעניין, בוא נשמע אותו. זה בעצם מתוך טראפ סטאר דלוקס. אז לא, זה צלקות הזמן שתיים. יש את הגרסה הראשונה. איי, גדול, אז לא, אנחנו נשמע צעקות הזמן שתיים. סבבה, אין בעיה. אין בעיה, זה המחודש יותר, כאילו, זה יותר מותקן. אז יאמן, צעקות הזמן... אבל מי שרואה את זה, שיחפש את צעקות הזמן אחד אחרי שהוא שמע את שתיים, אם הוא אהב. לא, אנחנו גם נשמיע את זה בסגירה. אין בעיה, נשמח. אז יאללה, צעקות הזמן שתיים, בום. יאה. יאה. רוצה לקנות לאה ברכב ולאמא בית, לקנות לאח שלי כל יום עוד זוג של נעליים, לאחותי אני רוצה לתת את כל חיי, שלא יחסר לה כלום, שיהיה לה רק יותר מדי. עוד לא מבין איך, אבל איך שהוא הצלחתי, את דרך החיים הישנה שלי הפכתי, היו ימים בלי שקל ואותם בסוף עברתי, אחים שלי בכלב ואותם אני לא שכחתי, כל יום עבודה כי זה כבר השגרה שלי, אני רק רוצה לדאוג לכל המשפחה שלי, תמיד לצידה מזמן את זה אני הבטחתי, בא לי רק לחלוק איתם את כל מה שרווחתי, הייתי לא שפוי והייתי מדוכדך, שדעתי אנשים ואת זה אני לא אשכח, כי גם אם לא תביא את זה בסוף אני אקח, ניסיתי רק לתקוף עד שכל אחד יברח, שילמתי את המחיר אני לבד עכשיו, מרגיש את הסכין והיא תקועה באגב, מי שלא אמיתי אותי מזמן עזב, אין מה לעשות יותר זה המצב, רק חושב קדימה לא על כל מה שהיה, עכשיו אני חזק יותר פותר כל בעיה, שאלכס נפטרה הפסעתי את הלוויה, שיולי נפטרה חשבתי שזה אז היה, ונשבע זה צילקתי, שום דבר לא מספקתי, הגורל משחק בי, ונשבע זה צילקתי, אוקיי, אתה מדבר הרבה בסוף אתה יוצא שקרן, שרפת כבר את עצמך אז לא יצא השם, מלא בביטחון עצמי ולא עושה לבן, חיכיתי כבר יותר מדי לא מבזבז הזמן, כבר הייתי בתחתית לא חוזר לשם, רגליים על הקרקע אבל רק נופל בקם, ארבע יוזרים רק לתפקד בטלגרם, הקיצות מגיל 15 נוכל קטן, זה לא היה בשביל האקשן, מה שניקת הראיות זה רק הגשם, יש צלקות שלא עוברות השארתי קטן, והתקווה היא להגיע לגן עדן, כולם בקטן
בכלא למה חברים שלי לא כאן הכסף בקנטינה לא מה שיציל אותם המשטרה מושחתת אל מי שיפיל אותה עמוק בלב גם לי כואב אני לא פסיכופה שחררו את צ'יקו, שחררו את קלפה שחררו את וונדה, שחררו את חמזה שלא היה לי כלום אני זוכר איך לי דאגת כשהם דפקו אותי אתה זה שנקמת טוב, זה חם. זה חם, ועכשיו אנחנו גם ניקח את זה רגע. Thanks. אמרת שם משהו יפה בוורס האחרון. אתה יכול לחזור על זה שנייה? עם החברים? כולם בכלא, למה חברים שלי לא כאן? הכסף בקנטינה, לא מה שיציל אותם. Okay. המשטרה מושחתת, אין מי שיפליל אותה. עמוק בלב גם לי כואב, אני לא פסיכופת. שחררו את צ'יקו, שחררו את וונדה. אני יודע שאני חופר, אני חייב להמשיך כדי לתת שאט-אאוט לכולם. בדיוק, לכל אחר. שחררו את חמזה, שחררו את קלפה. אתה יכול למצוא קפה. שלא היה לי כלום, אני זוכר איך לי דאגת שהם דפקו אותי, אתה זה שנקבת משהו כזה. כן, נכון. אני לא זוכר. אז זהו, רגע, מעניין. מי תקף, מי נקם ולמה לא אתה? בום. לפעמים יש, נגיד... בלי שמות, לא חייב שמות. כן, כן, אני עושה הכל בקודם, אל תדאג. נגיד מישהו... נכנס למקום שאין לי גישה אליו, ויש מישהו שכבר הוא בפנים, והוא יודע על מה הוא בפנים. אוקיי. זהו. אז זהו, אין בעיה. אבל אתה אומר, עדיין אני נשאר נאמן לחברים. בסופו של דבר, זה סיכום השיר. בטח, כאילו, אני עכשיו, הכסף בקנטינה לא מה שיציל אותם, אני שולח לכל מי שעכשיו בפנים. זהו, אני שם, חברות אצלך זה סוג של ערך מאוד מאוד גבוה. חברות ואחים, אתה שר על זה הרבה. אחווה, במיוחד אחים. אחים שלי, נגיד יש שתי אחים קטנים. אוקיי. וכאילו אני... הם כאילו הסיבה שלי לחיות, כאילו. הם הדבר... לא רוצה ילדים, לא רוצה כלום, רוצה רק... אתה יודע, לדאוג להם. הם קטנים אני בהרבה שנים, אז אני דואג להם וזה. אז קיצר, כאילו, הם יודעים. אני אומר להם, אמרתי להם את זה פעם אחת, כאילו, לקחת אותם בשיחה. ואתה אמרת להם, אתם לא צריכים ללכת איפה שאני הלכתי? לא, הם יודעים, הם יודעים. הם ראו שוטרים נכנסים בבית, כאילו, אח שלי היה מתקשר אליי, שוטרים. בבית וזה, תבוא, הם... רגע, אח ביולוגי או... אח שלי, הקטן בן 10, אחי, עכשיו. די. כן, אחי. אני מגיע הביתה, אני רב שם עם השוטרים, אחי, שם לי מכות מול אח שלי מקלל אותו. הקטן, אחי, לוקחים אותי הניידת וזה, חוקרים אותי שם, פוצצים צורה 2, כי התפלצפתי, הייתי מסטול וזה, הייתי קצת שיקור וזה. איזה קטן, לא. שמו לי מכות. רק חברה, באמת, וכאילו... זהו, ואח שלי הקטן, כאילו, נשאר נאמן כזה, אתה מבין? חינכתי אותם, גם אחותי, אחי, כאילו, נגיד אנחנו יושבים במסעדה, כל המשפחה שלי הולכים, אחותי נשארת איתי וזה. קיצר מה שאני בא להגיד, עשיתי להם שיחה, אמרתי להם, הכל טוב, הכל, החיים, כאילו, תמשיכו כמו שאתם, אתם מדהימים. אם מישהו פעם אתם אומרים לי, כאילו, הבן אדם הזה עשה לי רע, לא יודע, חס וחלילה מישהו יפגע בהם. אמרו לי, יאללה, כאילו, תקוף. אמרתי להם, אני עוצר את כל החיים שלי, את כל החלומות שלי, את כל הדברים הכי גדולים, עוצר את החיים, נכנס ל-25 שנה או כמה שצריך לכלא. ומטפל בעניין. אם זה אחים שלי, ככה אני נאמן. בקטע כזה. כן, ברור, משפחה מעל הכל. זהו, כאילו. זה מעניין, כאילו... זה גם חנך אותם להיות נאמנים. כן, אבל... ולא לסמוך, לא לצפות שאף אחד יהיה נאמן, פשוט להיות נאמנים. פשוט להיות נאמן ובלי ציפיות, אתה אומר. כן, אם תצפה, תתאכזב. תהיה נאמן כדי, בשביל עצמך גם. בשביל עקרונות שלך. וואלה. זה יפה, זה יפה ומעניין מה שאתה אומר, כי בדיוק דיברנו על זה שאין לך הרבה פיצ'רים. כן. אני עושה רק עם חברים, כאילו, אתה יודע שאני רוצה כאלה שאני או מאמין בהם או שרוצה כאילו לעזור להם. זה מבחירה? יש הרבה פיצ'רים כאילו שאני עושה כאילו לכיף ככה עם אנשים נגיד. כן. יש לי שיר שלו יצא עם רוישה שהוא מדהים, וכאילו רוישה זה בן אדם כאילו אחלה גבר שאני מכיר איזה לא מזמן. הייתה לי שאלה, באתי להגיד. אבל הוא כאילו כבר כמו חבר, אתה מבין? כי אני כבר כאילו חבר כאילו לכל דבר. שזה יושב לי במוזיקה, וכמו ששאלתי על סזו, באתי להגיד כאילו מי עוד טראפ וזה. אז זהו, את סזו לא הכרתי לפני. הגדמת אותי על רוישה. יש לי מעריץ של רוישה. יש לי מאסקר. כן, כן, אני אוהב את השיר הזה. ביג אפ. ביג אפ לנועם. אחלה נועם. נועם שפירו. כפרה עליו. שפירו, שפירו. מקס. וואלה, לא יודע, אין לי באמת הרבה פיצ'רים, כן. זהו, זה מעניין, כי כאילו, אולי בעצם זה חלק מהמשפט שאתה עכשיו אמרת. אני נאמן לעצמי, ואני נאמן כי אני נאמן. כן. אבל מצד ש... סלף לויילטי. זהו, בדיוק. עכשיו, זה מעניין, כאילו, דבר שם, כי מצד אחד יש לך פה את הבחור עכשיו שאתה עוזר ולא ומרים אותו. אח שלי, אתה מבין, אין מצב שאני לא אעזור לו. יפה. אח שלי בדאו. זה סתם כי יש לו ויזה, אחי. בוא. ויזה?
ויזה. לא, יש לי גם איזה אחות איטלקית, אחי. בסדר, אחי, זה לא קנדה. גם תודה לך, הבדיחה. לא, זה לא קנדה, עדיין. תכלס, תכלס. תשמע, אחי. אבל רגע, זמני אותי, כי אני כן רוצה דווקא לגעת בצדדים האלה יותר, שמה, אוקיי? היה לך עוד אירוע מאוד טרגי שאתה עברת. המוות של האקסיט. של האקסיט, בדיוק. כן, זה היה את המוות של יולי זיכרונה לברכה, והיה את המוות של אלכס אחריה, שגם מישהי שהשתתפה בקליפ שלי, בקליפ של אף פעם, של השיר אף פעם, שאחרי זה שנכנסתי למוסד גמילה גם ראיתי אותה במוסד גמילה, והיא ברכה משם אחרי כמה, איזה חודש שכבר התחברנו, וואו, יתר, כמה זמן היית איתה, היית אבי, הייתם ביחד? לא, זה, יש גם את יולי, זיכרונה לברכה, שהייתה לפניה, שהיינו בזוגיות בערך 4-5 חודש, משהו כזה. רגע, שניהם נפטרו? כן. וואו. שניהם מאותו דבר, פנטניל. אל תיגעו בזה. בחיים לא. בחיים לא לגעת במדבקות, לא לגעת בתרופות. אלה שרוצים לשן וויד, אתם תבינו מתישהו שגם זה שטוי. זה המדבקות האלה. כן, זה... לא, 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 וואו, לא לגעת. כן. יואו, איזה בסה. אתם נכנסים לדברים שאתם לא יודעים לאן יקרו אתכם. כאילו, אין כבר חומר, אין כבר הירואין בשוק, רק מדבקות. וואלה. אין, זהו. כאילו, מקונה חומר, רק בלוד אולי. אתה מבין? ובתל אביב, בזה, בתחנה מרכזית. אתה מכיר למה יש לך את הפלאגים, אחי. כן, לגמרי, פתאום כל... אנשים כזה, טוב, רגע, אני רושה. אז מאיפה אמרת מביאים הירואין בטעם של פעם? אני לא עושה הירואין בחיים, לא עשיתי הירואין. בסדר, לא, לא בקטע הזה. לא, שלום. לא, לא, ברור. אבל רגע, אבל בוא שנייה, אבל בוא כן ניגע בזה, כי... בהירואין? לא. זה טוב, אתה טוב, אני אוהב. תראה, שאתה מדבר על זה בשירים שלך, זה חלק מהדברים, זה חלק מהטראפ, כאילו... כן, זה עבר דרגי, אבל לא... לא, לא נראות על הירואין ספציפית, מדברת כאילו על ה... כאילו... כן, זה שגרת חיים, הייתי בגמילה, כאילו הייתי חזק על סירופ, אוקסיקון, פרקוסטים. חזק, heavy. וואו. כאילו, כן. מה, כל הלין? אתה תמיד צוחק הלין, ותראה מה זה עושה לאנשים. לא, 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 זה... אחי, זה כאילו... אני אגיד לך איך זה מרגיש, סבבה? אתה באורגזמה? אם זה דוחה, עשיתי את זה כמה פעמים. תשמע, זה אחלה שדבר, וזה באמת, קצת לבת זונה, אבל זה בקיבה, אני לא יודע כאילו איך סוחבים. זה... כי עשית אוקסי, לא עשית כזה. באיטליה היה להם ווקהארד. אוקיי. שזה הקודאין של חול. עשית הקודאין של הארץ? אתה זוכר את השיחות וידאו? יופי, יום אחד הבת שלך מקשיב לה. היית דופק את השיחות וידאו. יום אחד הבת שלי תתפור, יום אחד הבת שלי בתור תאכל לי את הפטריות. או לא בתור. אני יכול להראות לך, אחי, בקבוקים מאיטליה של ווקהארט, של הרציני, כאילו משהו... לא, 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 אחי, לא. זה לא סירופ לשיעול? כן, זה כן, סירופ לשיעול. אתה מדבר פה עם כאילו בן אדם, עם ילדה שאין לה מושג, כאילו. הכל טוב, זה בארץ לא כזה... כל הפואנטה בזה, שאתה שם את זה ביחד עם משקה מוגז מתוק, ואז בעצם הסוכר... זה יותר גרוע מאלכוהול, אתה לא מרגיש את זה. הוא מפרק את הוויטמינים שם, והופך אותם לפעילים. בעצם הוא עושה את הפעולה שקורה בבישול הירואין. תודה אופיאטי. על שובר שורות. כן, וזה לא קשור לזה שגם צריך לשתות את זה עם קש. שתדעו, זו הסיבה של... לא, איזה קש? כן, אתה צריך בשביל למטה. מה? כן, כן, אחי. אל תיגעו בזה, אל תיתן טיפים למי שמקשיב, אל תיגעו בזה. יש שם כוס בחוץ, אחי, אף פעם לא תרץ עם קש בפנים. סבבה, אחי. זה לא יודע, תשמע, עוד פעם, אנחנו עושים את זה כניסיוני עם האנשים ש... מה, כולם במגדול עצמה כזה. היינו הכי כאילו צהובים בעניין הזה, פתחנו גוגל, איך עושים לין. לג'יט, אחי? כן. אתה כאילו... יש לך מתכונים פסיכיים. מה מתכונים, אחי? מה זה גורדון רנסי? אתה שופך את זה אפילו בקולה, הפעם שמתי את זה בזירו, כמו איזה מסריח. לוקח קודאין, ג'ולי רנצ'ר זה אחי, סבבה, וזה ספרייט, אחי. לא, אחי, אתה עושה את רוצה להיות איזה אקסטרים, אחי. פנטה. פנטה טרופי. כן, אקזוטי. נודר, אחי, וזה בא לך, אחי, מבחור סאחי, אחי, נודר. אוקיי, אז רגע, אבל בוא ניקח, אבל אתה מבין, אז זהו, הנה, אנחנו מדברים על זה וצוחקים על כל הסיפור הזה, אבל יש צדדים מאוד טרגיים גם לעניין הזה. כן, כן, לא, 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 לא. צחקנו עכשיו, בוא נשים את הצחק בצד. כן. הנה, ראיתם עכשיו מישהו בבית מבית בכבד, עליל קיד, נראות שומת מאלכוהול, אבל הנה, הם כאילו, אנשים מתים אחר הזה, כאילו. זה לא סתלה ששווה את זה, קודאין ספציפית, מה שהם שותים בחו"ל. זה הצליל. על הפנים. ואוקסיקוד, מה שיש בארץ, זה הרבה יותר חזק, אוקסיקוד פורטה כמובן. כן. ו... זה ממש... יש פה מרשמים. נו. כן, מרשמים כמו סבתא. אז אוקיי. זה כמו ורסה של... אז בעצם איך לקחת את זה למוזיקה שם? תשמע, זה דבר, זה סיפור ש... א', זה גם סיפורים שיכלו מה שנקרא backfire. כן, בתכלס לא אני לקחתי את זה למוזיקה הראשון. מי הראשון? אה, הוא נו, ליל וויין, לא יודע. לא, לא את האוקסי ואלה. את מה?
את השיר... המקרים שקרו לך. את המקרים שקרו. גם את זה אבל. היה את ה... גם במקרה אחי היה את ה... מוות של יולי. כן. גם היה את הוש. כן. אז אני אומר, אתה לקחת את זה, אוקיי? בטח. כאילו, איפה אני אפרוק את הכאב? זה מקום מאוד פגיע. איפה אני אפרוק את הכאב? אבל אתה יכלת גם לאכול על זה בקפלש. אחי, הייתי ב... בקפייר, סליחה. הייתי ב... שפתאום הבאים אומרים, אתה יודע, זה כמו שכשיצא סטן. אתה יודע, שאנשים חשבו שאני... זהו, אז כולם האשימו את אמינם הרבה זמן. בקשר של איך הוא יתנהג ככה למעריץ, איך הוא פה, איך הוא שם. אתה יודע, הוא אמר לי לפני כמה ימים שמישהו מחיפה אמר... לג'יט, כאילו, תקשיבו, באים אנשים, כאילו, וואלה, אחי, חושבים שאני רצחתי אותו. כן, בא אליי, בן אדם ברחוב, סבבה? אני אומר לך לג'יט, אחי, אני בעיר תחתית, אחי. עכשיו, כאילו, זה בחור, אחי, שכאילו, וואלה, רע, אחי, סטורים שלי ואיתך, אחי, פעם שעברה שביקרתי, אחי, את המרכז וכל זה, אחי. קיצר, הוא אומר לי, וואי, תשמע, אתה עם וומפייר, הייתי שמסתובב עם וומפייר, וואלה, אחי, הוא לא רצח את בת זוג שלו, אחי, ואני כזה, what the fuck, אחי, כאילו, אנשים לג'יט, כאילו, הם לא קוראים את הכתבה עד הסוף, אחי, אתה יודע, זה מחרפן זה. אתה מבין, אחי. אתה יודע, זה להרוס את השם של בן אדם. אני לא מבין משהו, רגע, אני חושב שאני מפסס פה, איזה כתבה? יש הרבה כתבות בחדשות, ראינו אותי. זה היה סיפור כאילו ענק. תנו לי שנייה בריף קצר. אוקיי, יולי זולקוביץ', זיכרונה לברכה. הייתה בחורה מדהימה באמת, שהייתה בת זוג שלי ושל עוד חבר, כאילו, אחד שהיינו מסתובבים איתו, והוא הכיר לנו את כל הסצנה של הסמים, והכניס אותנו כאילו לקלונקסים ולכדורים. אל תכנס יותר עוד על הסיפור, בוא תסביר לי על... בסופו של דבר... לא על הסיפור עצמו, על ג'ולי. הוא היה גונב לי כסף. יולי, סליחה. הוא היה גונב לי כסף ובוגד בה ודברים כאלה. בסוף, פעם אחת הם באו לישון אצלי, הוא הלך והיא באה לישון אצלי במיטה, ואז כאילו, מאז אני והיא היינו ביחד. אוקיי. ואז כאילו, סוג של לקחתי לו את הבחורה על זה, שהוא לקח לי כסף, אפשר להגיד ככה, אבל... כאילו, ולא, הוא גם בגד בה, כאילו, והיא כאילו, לא יודע, הקיצר... עניינים התגלגלו. כן, עניינים התגלגלו מפה ושם, ו... אני והיא נהיינו ביחד, עברנו לגור ביחד, גרנו אצל אבא שלה, אחרי זה גם אצל ההורים שלי, אחרי זה הזכרנו דירה כאילו מול הבית של ההורים שלי וזה. וכאילו ניסינו להתרחק מכל הסמים ומהבן אדם. והיא לא הצליחה בסופו של דבר להתרחק מהם? ובסופו של דבר פעם אחת ששברנו שיא של שנינו, שזה היה איזה 5-6 חודשים שהיינו נקים לגמרי. נקים. אולי קצת שחטות, אבל בסדר. אז אמרנו, יאללה, פאק, איזה סי, וזה, וואו, פאק, שמחים, חוגגים. מה, בוא נחגוג. הכי גרוע, הרגע הזה שאומרים. כן, ואז בואו... חוגגים את הריח. איך נחגוג את זה, את הרגע הזה, שאנחנו סחים? יאללה, פעם אחת, נסגור מעגל. והבאנו את הכי גרוע, זנקס אמריקאים. ולקחתי מלא, ואיבדנו את הטלפונים ששנינו באותו ערב, וזה היה ממש ליד הדירה שלנו. איזה בלאגן, אם איבדנו הכל, את הכסף, את הזרים. זה היה שעבדת בים? לא, טיפה לפני. ואז התפצלו דרכנו, כי אני רציתי להמשיך להיות נקי יום אחרי זה, והיא רצתה להמשיך בסאטלות, ולא הצלחנו, לא אכלתי יותר לסחוב על הגב. אוקיי, אבל מה קרה לה? אז היא כאילו חזרה לאיליה אחרי כמה זמן, שאני טסתי לאיטליה כבר. ואז כאילו הייתי כזה, אוקיי, חזרתי לבעיה שלך וזה. לא דיברנו, היה לנו ביפים. הרבה פעמים אני וחברים היינו נוסעים כאילו לבית שלי, לפני שטסתי לחול, באים לריב איתו, היא הגנה עליו, הייתה יורדת כאילו. אוקיי. ואז מתישהו פשוט יאללה, עברתי לחול. היא התחילה לדבר איתי אחרי כמה חודשים שהיה לנו רק ריבים, והריב הזה התפרסם בכל מקום. והתחילה לדבר איתי. ופתאום אמרת לי שכאילו הוא שם לה מכות, שהוא שחרפן וזה. ואמרתי כאילו, אוקיי, כאילו בעיה שלה, מה אכפת לי, היא כאילו הלכה וזה. אוקיי. יום אחרי זה כאילו אמרתי לה, מה את, איך את, אמרתי, מנסה לחיות, שמתחילה לי, אמרת לי, התגעגעתי לתקופות שלנו וזה, כאילו דיבורים כאלה. השאיר אותי בסימן שאלה, יום אחרי זה שלחה לי הודעה, לא ראיתי. אני מתעורר בבוקר, אני רואה מלא הודעות ששלחו לי לוואטסאפ. כל האינסטגרם, כל הזה, כולם מדברים על זה שיולי נפטרה. די. נפטרה מישהי וכאילו היה חשד ליולי, ואז גם כל החדשות, משטרה, התקשרו אליי. התחיל כל הבלגן. כן, כן, ואז אמרתי, אוקיי, סרט מתחיל, what the fuck. זה סרט רע. כן, וגם בוא נגיד דוגרי זה הבחורה שהכי אהבתי. שהיא הלכה, כאילו הלב שלי הלך, אני גם מדבר על זה באשרים. זהו, כאילו, לא מחפש יותר אהבה. גם הכנסתי אותה להיריון והיינו, עשינו הפלה, כאילו. אז כאילו אמרתי, זהו, לא רוצה להקים יותר משפחה. הריון, נפלה, בטחות, תקלה, וזאת הסיבה. וואי, שגם
גם האמא של העובר נפטרה, משהו כזה, לא זוכר, כתבתי על זה הרבה. אז אתה מבין בדיוק, על זה אני מדבר, שהשירים שלך הם כאילו... זה צורם, כן. זה צורם, זהו, אתה יודע מה? נתת על זה מילה ממש יפה, צורם. זה המילה הכי טובה ששמעת. אתה יודע מה, הבאת לי רעיון. פעם הבאה שאני עושה שיר זה... צמרמורת. וואי, האמת, אם אתה רוצה שם ממש טוב למיקסטייפ, זה אני ומימל חשבנו על זה פה בתוכנית שהוא נתן את הפאנץ' הזה. נכון, שוחד הוציא את שוחד תודה. אז לקחת שירים כאילו שהיו פעם לעתים, וכאילו לעשות אותם מחדש ולקרוא לזה שוחד תודה. שוחד בבקשה. שוחד בבקשה. זה אדיר. אבל לא, אבל אני באמת רוצה לקחת את הנקודה הזאת. אתה מבין? כאילו... יכול להיות שזה באמת גם מה שמעניין כל כך במוזיקה שלך, כי אתה מגיע ממקומות מאוד מאוד אפלים. זה מקומות ש... בהתחלה הייתי כאילו עושה רק מוזיקה אפלה. אתה יודע, וומפייר זה כאילו הרפד. זה, השם כלעצמו הוא מאוד מלנכולי. עוד בת, אני אגיד על השם. זה, כאילו, הסיבה שעשיתי, שקוראים לי וומפייר ולא וומפייר, זה V-O-M-M. זה התאריך לידה שלי באותיות רומיות. הייתי גר ברומא וזה, אז אמרתי, יאללה. למרות שיש את זה גם לג'סטין ביבר, זה גם סיבה. אז עשיתי את התאריך לידה שלי, וכשחזרתי הביתה, הייתי בן 14, אבא שלי אומר לי, מה זה? זה לא V-I-I-M-M, כמו התאריך שלי חמישי לשני, 2000. זה V-O-M-M. ואמרתי, שיט, כאילו, צוחק עליי, עושה לי ווום ווום, וזה מסתובב עליי. אמרתי, מה אני אעשה? כל הלילה אני חושב על שם וזה, בסוף בבוקר באתי, voice of my mind. ואמרתי, אוקיי, זה עכשיו יהיה השם שלי בראפ, שיניתי את השם באינסטגרם, וזהו, אמרתי, אני ווום. זהו, לא משנה מה תגידו, אני ווום מהיום. כי זה תאריך לידה שלי, זה הצירוף הזה, יאללה, מאז אני ווום. וומפייר. אבל זה יפה, אתה מבין? וומפייר זה אפל, זה כאילו, אתה מבין? כן. זה הקשר ל... עכשיו, אז רגע, אז בעצם כאילו, אז זה הסיפור של יולי. כן, הסיפור של לפני. זהו, עכשיו, אבל יש, אמרת עוד אחת. כן, אלכס, זיכרונה לברכה. מי קדמה למי? יולי נפטרה לפני אלכס. לפני אלכס, ואז הסיפור של אלכס גם בערך מאותו דבר. הכרנו באיזה קליפ שצילמתי של שיר אף פעם, והיא כבר שם כאילו הזריקה ואיתה במצב על הפנים, אבל כאילו הייתה בן אדם מדהים, היא בן אדם שכאילו צבעונית. אתה יודע שמלא אנשים במצב שלך היו פשוט מאוד כאילו מבטרים על הכל, זורקים את הכל לפח. כן, כן, אני יודע, לא. ואתה דווקא הלכת וכאילו ריהאב, כמו שאמרת, ואתה תפסת את עצמך בידיים. תשמע, כולם עכשיו, כל מי שהיה איתי בתקופה הזאת, אם הוא לא ישתקם כמו סם נגיד, או כמוני, וזה אנשים שעכשיו או בכלא, או בגמילה, או הומלסים, אף אחד לא יצליח, כאילו. או מתים. כאילו, אתה אומר בעצם, אני בא משם, ואני אומר לכם, זה הסוף בסוף. אין, אין. מוסדות... בתי קברות. ואיפה החלום של להיות כמו הבורר, של לשבת בדירה, אתה יודע, של מה, 4 מיליון דולר בערך, בבריכה, כמה כוסיות שם יושבות, אתה מריח את השורה. תראה לי מי, תראה לי מי, תראה לי מי. אני שואל אותך, אתה בא משם. וואלה, יש תזקנים. בטוח, לא, עזוב את הראשים ראשים. כן. לא מובנים מאליו. לא, אבל הם גם עובדים עם הצעירים, כאילו, פנים מול פנים. כן. אתה מבין? כאילו, הם פשוט... לא נתפסים, כי לא יודע, יש להם כנראה קשרים. כאן הכי, הכי הגיוני. אתה אומר בסופו של דבר, ממה שאני יודע, הסוף זה לא יותר מדי. כן, לא, בוא נראה, בוא נראה מי ממשיך. נראה לי רק מי שיש לו, כאילו, תודה, משפחה של דורות. כן. הכל אבל זה הסל, הכל זה ימי, כאילו, אין מצב של כאילו התקיימות מזה. אז זהו, בוא ניקח את זה באמת, שזה הכל ההסל. זה הקטע, אתה כאילו נשארת הסלר בנשמה. מה זה אסלר? בצדי אסלר זה בן אדם שקם ועובד. אני אגיד לך מה זה אסלר. אסלר, אוקיי, זה בן אדם שפותח משרד יחסי ציבור, אוקיי? כי הוא מבין שהוא עושה את זה הכי טוב לעצמו. אסלר זה בן אדם שמפיק, גם אם הוא משתמש בביט-מקרים אחרים. לא, לא, זה טעות. זה לא משרד שלי, זה אני עובד בחברה כאילו. לא משנה, זה ההבנה. כן, כן, כן. זה ההבנה, זה מה שאני אומר. אסלר זה אחד שמבין את הצעדים שלו ומה ההשלכות שלהם ודואג שהם יהיו לטובתו. תמיד. וזה משהו שאתה חייב בעולם הבעייתי, כי אם לא אתה פשוט תסיים מתחת האדמה או בחובות, ובעולם של המוזיקה זה משהו שאתה חייב לא פחות, את ההסלינג הזה. בכללים, אתה רוצה להצליח בחיים, אתה חייב אסל, כאילו. ואסל זה גם, כאילו, אתה יודע, להיות בתחתית. להיות בתחתית זה חלק מהאסל, להפסיד זה חלק מהאסל. להשתעמם מזה זה חלק מהאסל. מה היית אומר עכשיו למישהו ששמה בתחתית? תמשיך, להתקדם, תעבוד ועם ראש חיובי. לא להסתכל עכשיו על... אל תתקע לא בעבר ולא בעתיד, תעשה את עכשיו. עכשיו אתה דואג לעתיד. אם אתה עכשיו תעבוד, מחר יהיה לך לאכול.
סבבה, אל תסתכל על מה שהיה, אל תסתכל על מה שיהיה, תעבוד עכשיו בשביל מה שיהיה, ותשכח ממה שהיה, כי אפשר לשנות את זה. שעתיד יבוא, הוא יהפוך להיות כבר הווה. אתה מבין? נכון. האמת שגם אמרת משהו. תדאג להווה. האמת שאמרת משהו בדרך פה. כן, כי דיברנו על זה עם דניאל. כן, דיברנו בדרך פה על זה. אמרת משהו כזה, כאילו יש שתי אנשים שהמזג אוויר רע עם שתי אנשים. מה זה השבוע? לא זוכר. מזג אוויר, אוקיי, אוקיי. יכול להיות, אמרתי לו ככה. דבר אלינו. שתי אנשים יכולים ללכת בגשם, אוקיי, באמצע מבול, אחד בדרך לזיון, אחד בדרך ללוויה, נגיד, סתם, לא עלינו. אז שניים יכולים לקחת את ה... וואי, גם גשם עכשיו, או להגיד, יאללה, לזיין גשם, אבל יאללה, הולך זיין, יאללה, אני רטב לפני. תבין, יש שתי גישות שאתה ללכת. או אגב, לחילופין, זה שהולך ללוויה יכול לקבל את זה, שהשמיים בוכים. זה הכל תלוי, אני פשוט הבאתי דוגמה ל... סוג של משהו שאתה מאוד לוקח כזה. זה בכלל עם תעמוק, אבל יאני נתתי דוגמה בסיסית לאיזה בן אדם להיות. תהיה בן אדם שמסתכל על הצד החיובי, כאילו קרה לך משהו חיובי, כי וואלה, זה לא שמשהו, אף פעם אין משהו שיותר רע ממשהו טוב. בכל סיטואציה, הטוב והרע זה אותו דבר, היינג יאנג, זה כאילו בכל סיטואציה. מישהו נפטר, יש בזה אותו צד חיובי כמו צד שלילי, כמה שזה קשה להאמין. נכון. יש תיאוריה בקבלה על זה שמדברת על, שמדברת על מסכות, שבעצם מה שאתה בוחר בעולם לראות זה מה שאתה חי אותו. להפך, גם יש אנשים שרואים אותך ומסתכלים עליך, אז אתה חייב להיות חזק. אבל תשמע, כל זה מניפסטיישן. כאילו, תשמע, אחי, דוגרי תאחס. תשמע, עובדה, אני מכיר את הבן אדם, אחי, אני מכיר את הבן אדם, אחי, בתחתית של התחתית, אני מכיר את הבן אדם, כאילו, שהוא היה על סמים, אחי, שהוא היה, כאילו, שיחות שהוא אפילו לא זוכר. ווואלה, אחי, אני רואה אותו, אחי, בן אדם אחר, אני רואה אותו, אחי, על הרגליים, אחי, בא ועושה שיט, אחי. אשכרה, אחי. תקשיבו, גם אתה עשית שיט. אני, נראה לי זה בדיוק הדבר הכי נכון לסגור איתו, לצערי הרב, יכלנו להישאר פה עוד איזה שעתיים נראה לי. כן, כן. התחלנו מצחיק, סיכמנו יפה. הכי וומפייר שיש. נראה לי זה בול הדרך של וומפייר. כן, טבעי. ואנחנו דווקא נסגור עם גמילה. יאללה. זה שיר שאני חושב שהכי אנחנו יכולים לחשוב ולנגן אותו עכשיו. וומפייר, אני חייב להגיד לך שאתה השראה ענקית. אתה בן אדם מעניין, אתה בן אדם אינטליגנט. גם אתה נורא מעניין, אחי. אח יקר, מתים עליך, אתה תותח. תודה. אגב, ממש מהר. מהר, יש לך דקה. או, בגוד וייבס, בגוד וייבס. רק רציתי להגיד, יש לי גם שיר על זה עוד עם ווום. במקרה, אחי, עוד מעט יוצא EP, אחי, מלא אנשים בסצנה בחיפה, אחי. עדיין אין תאריך, אבל בטווח של החודש וחצי הקרוב. שמשהו יש לתת? במקרה, אחי. ככה קוראים לזה, במקרה. קוראים לזה במקרה. גדול, ואני כזה במקרה. עזור במקרה. כן, לא, אחי, קוראים לזה במקרה, סבבה. וואלה. יש לי שיר עם בום שם, יש לי שיר עם מלא אנשים, כאילו, בגוד וייב זה, אחי, אתם מבינים. יש לך דברים בחוץ כבר, או עוד לא? כן, באנגלית יש לי, איך קוראים לזה? אינסטגרם סמיילינג אוברלורד, פרצו לי לשיט הקודם, אחי, לג'יט, לפני איזה כמה ימים. וכן, אחי, בגוד וייבס. לגמרי. אגב, על השיר גמילה הזה, אני רוצה להגיד רק משהו אחרון. בטח. זה יצא לפני שהיא נפטרה, זה במקרה יצא גמילה. כן, זה שבועיים לפני זה יצא. יואו. קראו לזה גמילה, וזה מדבר על בכלל בחורה אחרת, שהייתה בסעקת המילה. אין אצלך משהו פשוט. כן. אתה שמת לב? כן. זה הכל כזה קשור בטה-טה-טה-טה. אבל יפה. מוקף כמו פאזל, אחי. אחי, לגמרי, אבל אני חייב לך, אתה באמת, אתה אמן מוכשר מאוד. תודה רבה, מעריך. ממש ממש כיף שאתה חלק מהסצנה ושאתה עושה את מה שאתה עושה. שמחתי גם. ושאתה הולך עם זה all in בכל מצב שלך. תודה רבה, אחי. אנחנו נדבר, אתה תגיע אלינו כשה-IP שלך יוצא, אנחנו נדבר גם על זה. אבל בינתיים, חברים, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה לכם. נהניתי מאוד. חייב להגיד לך. תודה. שממש ממש נהניתי מכל הדברים שיש לך, והתגעגעתי כל כך לכל מה שאת אומרת לי. ולתוכן שאת מכניסה לכאן. תודה. אז, ועכשיו אגב הרצועת עם טבעי מתחילה? נכון. מעט? עכשיו, ברגע זה, עוד שתי דקות. עוד שתי דקות, הרצועת עם טבעי, שיובל ערכה לכבודנו, איזה כיף. תודה רבה לך שעל מי שאת. יאללה, שיהיה אחלה סופה, שמיגוס, נתראה שבוע הבא. את צריכה את מילה, בלי לומר מילה, זה סיפור אחר, אילה
שקיתי שם עליי את היד שאני איתה תמיד אני מרגיש לבד מרגיש לבד כי היא ריקה ואין בה משהו מיוחד היא מחפשת את הכיף לא מתבגרת כולה ילדה והיא במציאות אחרת אל תאמינו למילה שהיא אומרת היא לא שבויה והיא גם תמיד משקרת